דנית! דני! מה קורה? ברוכים הבאים לתחזית עם דני ודנית! החלום שמתגשם. החלום שמתגשם, אני במשך שנתיים חותרת תחתיך, לוקחת אותך השראה, קוראת לעצמי דני טרופ, מצטרפת למשפחה בעל כורחי, והנה זה קורה חברים, הנה זה קורה, רגע שאני לא אהוב ברוח, וואו וואו, דני אתה לא מבין מה קורה פה, אתה משדר מהאלפים, אני משדרת מקומה 17, בהרצליה, וזה לא אמיתי, המזג אוויר הקיצוני הזה של חודש מרץ, דני, מה קורה? זה באמת משוגע לגמרי, בצפון, ברמת הגולן יורדים שלגים, בעין ציוון, באודם, פעם שלישית או רביעית השנה, ואנחנו בסוף מרץ לא מורגלים לזה, טמפרטורות נמוכות כבר שבוע, גשם בהרבה מקומות בארץ, רעמים מברקים, ברד, נכון, זה משהו באמת חריג, ולזכור הלילה דנית, שעה אחת, ישנים שעה אחת פחות, מחר רשמית שעון קיץ, אבל זה לא אומר שיהיה קיץ, כי גם מחר יהיה קר, וגם מחר יהיה גשם בשעות הבוקר. אז למה אבל עובדים עלינו ככה? למה? למה מכריחים אותנו להחליט שעה לשעון קיץ ואין קיץ? אני חושב ש... מאז שהתחלת לדבר על תחזית, מזג אוויר השתבש. אני חושב שמזג אוויר ראה כמה את משוגעת והשתגע בעצמו. אני רוצה לספר לך, דנית, ששבת לא צפוי גשם, אבל יהיה עדיין קר. יש סימנים למה שבוע הבא? תספרי לי, מה יש שבוע הבא? שבוע הבא סימנים להתחממות, סוף, סימני קיץ. אבל משמעותית, דנית, לא ערפו לולו, לא אבוך בוכו, לא רוכוכו. לא ערפו לולו, מה קרה לה? חבר'ה, שבוע הבא קיץ, זהו, מתחיל הקיץ. זה לא קיץ, לא, זה לא קיץ, אני אעביר ואני אדייק. שבוע הבא יהיה, באמצע השבוע, אם לא יהיו שינויים, יהיה 20 עד 25 מעלות יותר ממה שיש היום. זאת אומרת, אם הכל יסתדר לקראת יום רביעי חמישי, יכול שנקבל בין 30 ל-40 מעלות בחופה בשבילה, אבל יש עוד זמן, בינתיים... אז קחו עכשיו את מה שיש היום, קחו את בגדי החורף שלכם, כי עכשיו צריך להתלבש חם, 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 הביגוד קריטי כרגע. הכל יתהפך, אבל שבוע הבא הכל יתהפך בחזרה. אז יש לנו מחר עוד בבוקר גשם, אחר הצהריים הגשם ייפסק, שבת קר בלי גשם, דנית, ומיום ראשון הטמפרטורות יעלו לאט, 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 עד שהגיעו לסי לקראת רביעי, חמישי, שישי. זה רחוק, זה יכול להשתנות, אבל אלה סימנים כרגע, ולא לשכוח הלילה, דנית, מה לעשות? הלילה לתפוס מחסה. ולהעביר את השעון שעה קדימה. נכון. טוב, דנית, אני פה בלי כפפות, גובה 2,000 מטר, וכיף, אני יכול להיות פה במרפסת עוד שעות, ואת צריכה להיכנס מהר פנימה, מפני שתכף עף עלך ברוח. העולם השתגע, אז כיף. גמרי, דני, אני מפרגנת. אני מפרגנת, אני לא מקנה בכלל, ברייק אלג, ואני, אתה יודע, במובן הטוב של המילה. וואי, זה אומרים רק דבר חיובי. שבוע נעים, וכיף, ושעון קיץ, זה כבר בשורה מסבבה. יאללה, שעון קיץ, כבר זה מתקרב, שפש החזאים יעבדו פחות בקרוב. יאללה, ביי, דני. ביי, דני. לאט לאט, לאט לאט, ביי, ביי, אני הולך.